שלום לכם, אתם צופים וצופות במשחק חוץ, המגזין העולמי של ערוץ כנסת, עם הסיפורים המעניינים והחשובים מהעולם. אז הנה אנחנו מתחילים את הסיבוב שלנו השבוע עם הדברים הבאים. במרכז אמריקה, העוני וההגירה ההמונית מחמירים בגלל הקורונה, ואם לא היה די בכך, הגיעו גם סופות הוריקן. וגם בחסות הסגרים ברחבי העולם, תופעה של שיפוט והרחבת תשתיות לרכיבה על אופניים במרכזי הערים. עד כמה מגמה רחבה, והאם היא תישאר איתנו גם לאחר הקורונה. המשפט נגד המעורבים בפיגועי שרלי אבדו וההיפר קשר ב-2015 בצרפת אומנם הסתיים, אבל ממנו עלתה שאלה מטרידה. האם סוחרי נשק ששימשו מקורות של המשטרה הם אלה שסיפקו את כלי הנשק הרצחניים? בתום 6 שנים ויותר מ-70 דיונים בבית המשפט, מלכה לייפר, המואשמת בעבירות מין בקטינות, תוסגר לאוסטרליה. משוחח עם עיתונאית ישראלית שסיקרה את הפרשה עבור התקשורת האוסטרלית. אוכלוסיות במדינות מרכז אמריקה, בפרט ניקרגואה, הונדורס, גואטמלה, סובלות מהחמרה בעוני בשל הקורונה, וזהו מצב שמדרדר עוד יותר אחרי שסופות הוריקן פקדו אותן. אז עד כמה כל זה צפוי לגרום לגלי הגירה המוניים נוספים בחודשים הקרובים, ואפילו אולי בשנים הבאות? איתנו בעניין הזה דוקטור אפרים דודי, מהמכון להיסטוריה ותרבות של אמריקה לטינית באוניברסיטת תל אביב. שלום לך. שלום. אז דוקטור דודי, עד כמה המצב קשה כרגע במרכז אמריקה? אני יודעת שזאת שאלה רחבה, אבל כדאי אולי להתחיל עם תמונת מצב. קודם כל, חייבים להגיד שרחוק מהעין, רחוק מהלב, זאת אומרת, באמריקה הלטינית בכלל ובמרכז אמריקה בפרט, יש מצב מאוד קשה. ואת יודעת, אנחנו בסיכומי השנה, סיכומי 2020, שמתפרסמים בעיתונות, ודווקא נכנסתי לעיתונים של גואטמלה, ומצאתי מאמר שכתב נשיא לשעבר של גואטמלה, קוראים לו ביניסיו סרסו, שמו עכשיו הוא לא ממש חשוב, אבל הוא אישיות בגואטמלה, אבל למדתי שם המושג שלא הכרתי אותו, בסיכום שלו, וזה, המושג הזה נקרא סינדמיה, סינדמיה בעברית, סינדמיק באנגלית, והמושג הזה בא ואומר, הקוביד זה רק חלק אחד מכל הסיפור. סינדמיה זה שילוב של כל מיני פנדמיות וכל מיני מגפות בבת אחד. זה כאילו כל מכות מצרים נפלו על מרכז אמריקה. שזה נשמע נורא. אם הקורונה היא רק חלק מהסיפור, זה ממחיש עד כמה המצב רע. בסיכום הוא כותב שבשנה הזו, בעקבות משבר אקלים, וצריך לציין את זה, הוא לא אומר שזה מין גורל שחומרים נפל על מרכז אמריקה, היו 30 סופות, רובם היו מחצית השנה האחרונה, והיו שתי סופות מאוד קשות תוך שבועיים, אחד קראו לה איטה, והשנייה איוטה, לפני כמה שבועות, שפסו מאוד, החריבו חלקים שלמים, בהונדורס, בניקרגואה, בגואטמלה, אפילו בפנמה, שהיא קצת יותר רחוקה, מהמדינות האלה, טיפה יותר רחוקה דרומה, ופשוט מאוד הוא אומר, השילוב הזה בין COVID-19, זאת אומרת, מה שאנחנו קוראים נגיף הקורונה, לבין האסונות הסביבתיים האלה, שמוצאים גם כן אלפי אנשים מאדמותיהם, זה פשוט מאוד קטסטרופה שעוד לא הכרנו בעשור האחרון, לפחות. זהו, בוא נתרגם את זה באמת לחיי אדם. מה שאתה מתאר, גם הקורונה וגם הסופות, על מצב גם ככה לא מזהיר, אז זה בעצם אומר מאות מיליונים שנמצאים בלי שום אפשרות להתפרנס, מחפשים אולי להגר למקום אחר, אבל לאן? חיי אדם, מה התקווה? תראי, אני חייב להגיד שהתמונה היא לא אחידה בכל מרכז אמריקה. אם ניקח מדינה כמו קובה למשל, קובה מתמודדת מאוד מאוד יפה עם הקורונה. אומנם המצב הכלכלי הוא שם, אני לא יודע מה, הוא לא טוב במיוחד, אבל בגלל הפסקת התיירות, אבל מבחינת המחלה הם מתמודדים יפה מאוד עם הקורונה. אוכלוסיית קובה היא דומה לאוכלוסיית ישראל, אבל יש להם 10% מהמתים שיש בארץ.
וגם הסופות שפגעו בכל מרכז אמריקה וגם בקובה, יגרמו לנזקים חוטים בקובה, בגלל שיש שם אמצעים אחרים להגנה בפני סופות, אז המצב הוא לא אחיד, אבל אם מדברים על מרכז אמריקה עצמה, אם הייתי רוצה קצת לסבך את התמונה, אני חייב להגיד שיש גם כן טלטלה פוליטית וחברתית מאוד גדולה, שכמובן התחילה לפני הקורונה, אבל הקורונה רק מעצימה, מעצימה את המחאה, מעצימה את מצבי הקיצון, ולכן לבוא ולהגיד שאני יודע מה יקרה בשנה הבאה, אני באמת לא יודע, אבל מה שאנחנו רואים זה פשוט מאוד החרפה או העמקה של כל הבעיות שהיו קיימות קודם, איפה שאין מערכת רפואה מתפקדת ציבורית, אני מתכוון, כי תמיד יש מערכת רפואה פרטית, היא מתפקדת פחות, איפה שהממשלה כבר לא הייתה קיימת, היא היום קיימת פחות, איפה שאנשים פשוט מאוד לא הצליחו, איך אומרים, לשרוד או לפחות להתקיים מעבודתם, היום יש פחות עבודה, ולא חשוב אם זה בכפר או זה בעיר. זאת אומרת, המצב הוא בכללותו מאוד מאוד מצד אחד נזיל, מצד שני יש טלטלה מאוד גדולה על רקע די אסוני, אם אפשר לקרוא לזה ככה. כן, אמרת את המילה מחאה, יש בכלל טעם למחאה? יש ממי לדרוש כן, משהו? כן. כן, כן, אני חייב להגיד שדיברתי על נשיא לשעבר בגואטמלה, אבל בגואטמלה לפני שבועיים הייתה מחאה המונית נגד, נגד הנשיא הנוכחי, המכהן, שהוא גם כולו שנה בתפקיד, המונים מאשימים אותו בשחיתות, כפי ש... אגב, האשימו את הקודמים, הייתה הפגנה מאוד גדולה בעיר גואטמלה, וחלק מהפרלמנט עלה באש. זאת אומרת, המפגינים לא היו מפגיני בלפור, הם היו מפגינים טיפ-טיפה יותר אסרטיביים, ובאמת, אנחנו רואים, אגב, זה לא רק גואטמלה, סוגיה של המחאה החברתית שוטפת את אמריקה הלטינית מגואטמלה בצפון ועד צ'ילה וארגנטינה בדרום. זאת אומרת, יש לנו על רקע, דווקא החמרת המצב, אז יותר אנשים יוצאים לרחובות, יותר אנשים דורשים שינויים, יותר אנשים אומרים, סליחה, המדינה לא מתפקדת, ומי שיושב בקודקוד הוא פשוט מאוד מושחת. תודה רבה, דוקטור אפרים דודי. ביי, תודה, ביי. עכשיו להרגלים שלנו שמשתנים בזכות, בגלל, בעקבות הקורונה והסגרים, אנחנו רוצים לדבר היום על תרבות רכיבה על אופניים, עד כמה הסגרים בעולם אפשרו למדינות שונות להרחיב את התשתיות, לשפר את מסלולי האופניים, ועד כמה האזרחים והאזרחיות באמת התחילו לדווש והשאירו את האוטו בבית, גם כשהייתה אפשרות להוציא את הרכב. אז בעניין הזה אנחנו רוצים להגיד שלום לעידו קליין, דוקטור עידו קליין, סליחה, חוקר תחבורה, אופניים בשביל ירושלים, ועמית מחקר באוניברסיטת תל אביב. נעים מאוד, אמנו. נעים מאוד. אז זאת באמת תופעה רחבה שראינו קורית בעולם, או שמי שאוהב לרכוב על אופניים, גילוי נאות זה המקרה שלי, פשוט מקווה שזאת תופעה רחבה. תופעה בהחלט רחבה ביותר. אנחנו רואים מדי יום ביומו ערים חדשות בעולם, שבהם אנחנו מוצאים שבילי אופניים חדשים שצצים להם פה ושם, ובאמת יש גם שיפט מאוד גדול מבחינה הזאת של מעבר לרכיבה על אופניים. ותופעה מאוד מאוד רווחת. אז נגיד בפריס, ממש במרכז העיר, עזבו חלק מהכביש, הכביש למכוניות, למסלולי אופניים, נכון? נכון. בפריס בעצם ראשת העיר אן הידלגו, היא מאוד מאוד פרו רכיבה על אופניים, בעצם יש לה את סוג של אידיאולוגיה שנקראת עיר ה-15 דקות, שבעצם תוכל להגיע תוך 15 דקות למחוז חפצך, שלא תוכל, לא תצטרך ללכת למקומות אחרים, מעבר ל-15 דקות שאתה רוצה, ובעצם על מנת לעשות את הדברים האלה, היא גם הקימה המון המון שבילי אופניים חדשים במקום נתיבים לרכב פרטי, למשל ברוי דה ריבולי, שזה ממש מרכז פריז, אם מישהו מכיר, לקחו את אחד מהנתיבים, פשוט הפכו אותו לנתיב אופניים, חורים שם עשרות רוכבים בדקה, משהו מדהים, משהו ממש מעלה את הנפח והקיבולת בצורה מדהימה, ומעבר לכך, יש תוכנית גם של עיריית פריז, להמיר 70,000 חניות למסלולי רכיבה על אופניים. אבל זה דבר שקורה בגלל הקורונה, בגלל שיש סגרים ואנשים מתבקשים לא להתרחק מהבית עד למרחק מסוים,
או זה אלה ערים או ראשי ערים כמו אני דלגו, שיש להם גם ככה תוכנית להפוך את העיר לירוקה יותר, עם פחות תנועה של מכוניות, ואז זה בעצם תירוץ והזדמנות. אז כמובן שפריז היא דוגמה מאוד מאוד טובה, גם בגלל אני דלגו, שהיא באמת פרו אופניים ופרו הפחדה הזאת, התלות ברכב פרטי. אבל אנחנו רואים, בעצם אפשר לחבר את התופעה הזאת לסיפור יותר גדול שנקרא עירוניות טקטית. עירוניות טקטית אומרת בעצם לקחת כל מיני צעדים מאוד מאוד קטנים בשינוי של העיצוב של העיר, שהם פרו הולכי רגל או פרו רוכבי אופניים, למשל המראה של נתיב חניות או נתיב תחבורה לשביל אופניים או סגירת רחוב להולכי רגל, ובעצם לקחת את הדברים האלה ולנסות לעשות סוג של פיילוטים קטנים בעיר, שיאפשרו בעצם מרחב יותר נעים להולכי רגל ברוכבי האופניים. ודיברת על פריז כדוגמה טובה לכך, באילו עוד ערים בעולם אנחנו רואים מגמה כזאת שהולכת ומתחזקת? אז במקום נוסף בעולם שבאמת יש מגמה מאוד חזקה, זה אנגליה. באנגליה, גם בלונדון, אנחנו רואים שהם הרבה מאוד שבילים טקטיים, שנובעים מהעירוניות הטקטית, תצים להם פה ושם. ואם אני לא טועה, ראש הממשלה של בריטניה, בוריס ג'ונסון, הקצה 2 מיליארד לירות סטרלינג עבור בנייה של תשתיות של אופניים. ג'ונסון בעצמו, ראינו אותו לא פעם ולא פעמיים, רוכב על אופניים כדי להגיע לעבודה. ויש גם סוג של אנקדוטה בסיפור הזה, לא מזמן קנזינגטון הייד סטריט בלונדון הומר להיות שביל אופניים במסגרת ההמרה של שבילי אופניים לשבילים טקטיים בקורונה, ובגלל תלונות של נהגים, ביטלו את הנתיב הזה, וכשג'ונסון שמע על זה, השמועות אמרו שהוא רתח מזעם. זאת אומרת, זה ממש משהו שנמצא בנפשו, המלחמה בעד שבילי אופניים טקטיים. אז זה באמת מעניין, כי זה תהליך בכמה שלבים. יש את השלב של רצון ומימון המדינה או העיר, בעצם לשפץ תשתיות, להרחיב שבילים, לספק אופניים בהשכרה לתושבים, ואז יש את השלב השני, האזרחית. האם הם משאירים את הרכב בבית? האם פתאום הם מתחילים, בגלל שנגיש, בגלל שזה אפשרי, לרכוב יותר על אופניים? וגם המכוניות, ועוד פעם אני מדברת מניסיון, בתל אביב, כאשר התחלתי לרכוב על אופניים, יש חוק מאוד ברור לגבי איפה מותר לי, אני לא חשמלית, איפה מותר לי לרכוב. מותר לי לרכוב, למשל, ברחובות, איפה שמכוניות נוהגות, כשזה עד 35 קילומטרים לשעה, אבל המכוניות לא יודעות את זה, ומצפצפות ונדחפות לי בצורה שלפעמים מסכנת אותי. אז עד כמה בעצם האזרחים מצליחים להתאים את עצמם לשינוי הזה? אז עכשיו, זה באמת, בעצם מאוד חשוב מה שרשויות המקומיות עושות בשביל לעזור לאזרחים לקבל את המרחב הזה ככזה. זאת אומרת, יש כאן עניין מאוד חשוב של רשת שבילי אופניים. לעשות שביל אחד במקום מאוד מסוים לא מאוד עוזר, כי יכול להיות שאנשים פשוט לא צריכים לנסוע דווקא ברחוב הזה, הם צריכים להגיע ממקום למקום בצורה הרבה יותר רחבה, ולכן החשיבות של הרשת זה משהו אחד שהוא מאוד מאוד משמעותי. וכמובן שאי אפשר בכל רחוב, אי אפשר או לא צריך בכל רחוב לשים שביל אופניים. בגלל זה ברחובות ממותני תנועה, כמו שאמרת, שהם עד 30 קמ"ש, יש כל מיני, אפשר לשים שלט כמובן של 30 קמ"ש, זה לא דבר שבהכרח תמיד עוזר. כן, זה עניין יותר של חינוך והסברה. מצד אחד חינוך והסברה, אבל גם מצד שני, שינוי העיצוב של מרחב הרחוב, בשביל לגרום למכוניות בעצם לנסוע יותר לאט, יותר לקבל את הרוכב, בין אם זה בהצרת נתיבים, בין אם זה כל מיני אמצעות של צבעים על הכביש שגורמים לאנשים לנסוע יותר לאט, במפרים, כל מיני סוגים של מיתוני תנועה. אז אני חוזרת לתחילת השאלה הארוכה מדי שלי הקודמת. עד כמה אנחנו רואים באמת שאזרחים בעולם משאירים את האוטו בחנייה ועולים לדווש? עכשיו, קצת קשה לקבל נתונים קשים על הדבר הזה, כי באמת לאסוף מידע על הדבר הזה זה קצת מורכב. אבל אפשר לראות מפרוקסי, מנתונים שהם מעידים על כך, שהביקוש לאופניים בעולם מרקיע שחקים, החנויות לומדות בקצב הביקוש של האופניים, פסי ייצור חדשים נפתחים, זה משהו שהוא בקנה מידה מאוד מאוד משמעותי, וכמובן שיש כאן טרנד מאוד משמעותי של עלייה של מה שנקרא פיצול לטובת אופניים. דוקטור עידו קליין, תודה רבה לך. תודה רבה. עכשיו לצרפת, שם כמעט 6 שנים עברו מאז הפיגועים במשרדי העיתון שרלי אבדו וגם במרכול היהודי ההיפרקשר. באחרונה הרשיע בית המשפט 14 בני אדם שסייעו למחבלים שביצעו את הפיגועים, שהיו מעורבים בדרך כלשהי. על 2 מהם נגזרו 30 שנות מאסר במהלך המשפט.
אבל במהלך המשפט עלתה השאלה מטרידה. האם היה פה כשל משטרתי חמור, כאשר התברר שייתכן כי הנשק הרצחני או חלק ממנו, הגיע בין היתר מסוחרי נשק ששימשו סיינים של כוחות הביטחון במדינה. אז בעניין הזה אנחנו רוצים להגיד שלום לתמר שבק, כתבת ידיעות האחרונות בצרפת. שלום לך. שלום. תמר, תכף נדבר בעניין הסיינים, אבל את היית נוכחת בבית המשפט, בדיונים רבים, ארוכים, וזה לא היה משפט שגרתי, גם בצל הקורונה, גם עניין ביטחוני. אני רוצה קודם כל באמת לשמוע עדות מקור ראשון של מי שהייתה שם. מה את לוקחת? ממה התרשמת? זה הייתה אווירה מאוד מאוד מעיקה, מאחר ובאמת ראינו תמונות קשות של הפיגועים עצמם. שמענו עדויות של אנשים שהיו בני ערובה בהיפר כשר, אנשים שניצלו מהמערכת של שרלי אבדו. זאת אומרת שהיו שם רגעים מאוד קשים מבחינת הניצולים ובני המשפחות של הקורבנות. חלק אחר שהיה מאוד קשה זה העובדה שרוב הנאשמים מנסים להציג את עצמם, בעצם כולם, כבעצם עבריינים שאין להם שום קשר לטרור או לאמונות דתיות, ובעצם יוצא שאנשים שאיבדו את העיקרים להם צריכים לשמוע כל מיני חילופי דברים של אסירים שמחליפים כללות, שמדברים על כל מיני עניינים מאוד טריוויאליים, ובהתחשב במה שקרה, זה היה מאוד מאוד קשה. הדבר השלישי שבעצם היה הגילוי, כמו שאמר, זה שבמהלך הטיעונים של ההגנה, שהיו מאוד חזקים, התברר שיש הרבה נקודות שאנחנו לא יודעים באשר לכיצד הנשק הגיע לכם קואשי ולעמדי קוליבאלי. אוקיי, אבל זאת נקודה נורא חשובה. אני נחשפתי לדברים האלה כשקראתי אותם, קראתי ממש את את העדויות כאילו בזמן אמת בעיתון מדיאפארט, באתר מדיאפארט הצרפתי, הופיעו שם באמצעות סקייפ או זום חלק מכוחות הביטחון, שלהם היו סיינים איפשהו בשטח בצרפת, שהם סוחרי נשק, שאמורים בעצם להוביל אותם בדיוק לדברים כאלה, אנשים שקונים נשק לפעילות טרור. זאת אומרת, המשטרה כל הזמן עובדת עם האנשים האלה, יודעת למי הם מוכרים נשק, ממי הם קונים, כן, אלה מקורות של המשטרה, ואז הם באים להעיד, ואנחנו מבינים במהלך המשפט, שאולי מה, אני אגיד את זה בצורה בומבסטית, אפשר היה לעצור את זה? קודם כל, מה שהיה מאוד מטריד, זה שבתחילת המשפט, כולם היו בטוחים שהם יודעים איך הנשק הגיע בעצם לחם קואשי ולקוליבאלי. אז כל השאלה הייתה, 11 נאשמים, כי 3 נמצאים בסוריה, וכנראה 2 כבר לא בין החיים, איך הגיע נשק מפה לשם. ובמהלך המשפט התברר שא' לא בטוח שאלה כלי הנשק, אלה שדובר עליהם במשפט, שהגיעו לידיהם של המחבלים, ושסוחרי נשק, קלודרמה, וסמיר לג'לי שנמצאים בעצם בליל בצפון צרפת, הם אלה שסיפקו את הנשק, והם לא נמצאים בתא הנאשמים. לא, למה? קודם כל, בגלל ששפטו אותם קודם, ולא הצליחו להוכיח שיש קשר ישיר, או לפחות שהם ידעו שהנשקים האלה ישמשו לפיגוע טרור. ולכן הם לא הופיעו, הם הופיעו כעדים. ואז התברר שבאמת קלודרמה היה מודיע של המשטרה בליל, שתייחו שם כנראה הרבה דברים, כי הם, יש להניח שהם לא הבינו עד כמה הפרשייה הזאת הולכת להיות ענקית, ושזה התחלה של גל טרור, ובעצם נעלמו כל מיני דוחות חקירות אין ספק שכנראה הנשק הגיע מהסוחרים האלה, אי אפשר להוכיח יחס ישיר, אז הם נשפטו במשפט אחר רק על לא, ברור, הם גם לא מעניינים, אבל מה שאנחנו כן מבינים ממה שאת אומרת ועדויות שאת שמעת בעצמך שם,
זה שהיה איזה כשל כלשהו, ובעיקר, ואולי זה אולי הדבר הכי מטריד, שאנחנו בסוף לא נדע. אנחנו בסוף לא באמת נדע מה המשטרה ידע, מה אפשר היה לעשות, ועד היום, האם השיטות האלה של להשתמש בסוחרי נשק או אנשים שיש להם יד על נשקים ומוכרים אותם בצרפת, עובדים במשטרה, והאם אפשר לעצור את זה שזה לא יגיע לידיים הלא נכונות? אז אחת התהיות, אחד הדברים הקשים למשפחות הקורבנות, זה באמת שבעצם לא נדע אף פעם. האם אפשר היה לעצור? כל עוד האנשים האלה מספקים מידע, ואני מניחה שזה נמשך, לא מבינים בדיוק לאן הנשק מגיע. האם הסוחרים האלה היו יותר מקפידים למי הם מוכרים את הנשק, ואז הם יכלו להתריע? כן. מדוע שני הסוחרים האלה לא התריעו? צריך להגיד שקוליבאלי היה עבריין כבד. כן. אז מבחינתם הם העבירו נשק לעבריין כבד, והם לא ידעו שזה ישמש לפיגוע טרור. למה הם מדווחים על עבריינים מסוימים ולא על אחרים? זאת שאלה, זה כנראה תלוי בגודל העסקה ובאינטרסים שלהם. הכשל הוא באמת שמשטרת ליל, ויש טוענים שגם שופט שהוא מתמחה בחקירת פיגועים, החליטו שהידע שהם מספקים יותר חשוב, אבל אין ספק שהם לא ידעו לאן יגיע הנשק. אחרת אני מניחה שהם כן היו עוצרים אותו. כן. אבל זה ממשיך, זה ממשיך. מה שחשוב להגיד, שאנשים שנשפטו, גם אם הנשק שהם סיפקו לא הגיע לפיגוע עצמו, הם עדיין סיפקו נשק ש... והשתתפו מהבחינה הזאת בפיגוע, כן. ומה שחשוב היה לצרפתים להגיד, זה שכל הווריאנט שמעביר נשק, הוא עכשיו ייחשב כמסייע לטרור. ולכן אני מניחה שגם מבחינת האנשים שמוגנים, כי הם בעצם מודיעים, כן. יש שינוי. טוב, תמר שבק, תודה רבה על הדברים האלה. תודה לך, אמנואל. בשנת 2014 העבירה אוסטרליה לרשויות בישראל בקשת הסגרה בעניינה של מלכה לייפר, מנהלת בית ספר שמואשמת ביותר מ-70 סעיפי אינוס ועבירות מין בקטינות. הפרשה הפכה לסגה משפטית ופוליטית ארוכה, עם התפתחויות מבישות לממשלת ישראל. אבל בחודש שעבר, סוף סוף, בית המשפט קבע כי לייפר תוסגר לאוסטרליה. אנחנו רוצות לדבר בעניין הזה עם שקד אורבך, עיתונאית ישראלית, שכיסתה את הפרשה לאורך השנים בעבור התקשורת האוסטרלית. שלום שקד. שלום. אז גילוי נאות ונמשיך. שקד היא גם שותפתי לעבודה בתוכנית מהצד השני עם גיא זוהר. שקד, את ישבת בבית המשפט, את דיווחת וכתבת לאוסטרלים לכלי תקשורת שם, עד כמה הם עגבו באמת מקרוב אחר הסיפור? אנחנו מדברים על יותר מ-70 דיונים בבית המשפט. באיזשהו שלב הם אמרו, טוב, ספרו לנו שזה נגמר או לא? זה היה עניין ממש בתדירות גבורה. צריך להבדיל אגב בין הקהילה היהודית באוסטרליה לבין הציבור הכללי באוסטרליה. אני חושבת שהקהילה היהודית באוסטרליה עקבה ממש אחרי כל פיפס. אני הגעתי להמון דיונים, וזה אומר שבעצם היה עיתון שרצה לשלם לי ולשלוח אותי לשבת בדיון ולהקשיב ולמסור את הידיעות שהגיעו משם. זאת אומרת שהם באמת עקבו אחרי כל פרט, אבל כן אחרי איזושהי תקופה כשכבר זה הגיע לעשרות דיונים, וזה נהיה מין משהו נורא מייגע כזה שלפעמים גם לא... מה הבינו כל כך, על מה כבר הדיונים, זה נהיה על כל מיני תתי סעיפים שקשורים באיזשהו שלב הדיווח ותדירות הדיווח ירדה, אבל הקהילה היהודית עקבה ככה, אני אגיד, יותר קרוב. כשהיו החלטות שהיו מאוד מאוד גדולות, אז אפשר להגיד שגם הציבור הכללי באוסטרליה היה מאוד מאוד מעורב ומאוד מאוד עקב, ולא סתם זה גם הגיע ל... עמודים הראשיים של העיתונים שם. כן, ואז בעצם הייתה התפנית שגם גרמה לפרשה הזאת לתפוס כותרות גם כן בישראל, כשלא מבינים לאורך השנים למה הכל מתעכב, למה שום דבר לא מתקדם, ואז מגלים שיש מעורבות לכאורה של השר, סגן השר לשעבר ליצמן, שנחקר בעניין הזה. נכון, בעצם במשך משהו כמו שנתיים יש דיונים משפטיים, והיא חיה אחר כך את חייה בהתנחלות בשם אמנואל בשומרון, ואז מתחילים עוד פעם חקירת משטרה ועוצרים אותו שוב, וכל הדיונים בעקבות באמת פעילות של האחיות, הקורבנות שלה שהגיעו לארץ,
ואז כל הדיונים האלה מתארכים ולוקחים המון זמן, ויש פסיכיאטר המחוזי של ירושלים, פסיכיאטר מחוזי, זו דמות מאוד מאוד מוערכת, מגיש חוות דעת אחת, אחרי חודש מגיש חוות דעת הפוכה. האוסטרלים פשוט לא מבינים מה קורה, ואז בעצם בפברואר 2019, אם אני לא טועה, מי שהיה אז סגן שר הבריאות, יעקב ליצמן, נחקר בלהב 433, בחשד שהוא בעצם השפיע על אותו פסיכיאטר וגם על פסיכיאטרים אחרים, בשביל לנסות להטיב אימה ובעצם לקבוע שהיא לא קשירה נפשית, והיא לא יכולה לעמוד במשפט. אז עניין כזה, כמובן אצלנו זה הלם וכותרות ופתיחת מהדורות, באוסטרליה, איך זה מתקבל? זה הגיע לעמודים הראשיים, אני חייבת להגיד, בגלל שזו פרשה שבאמת מאוד מאוד מעסיקה את האוסטרלים, וזו פרשה שהם עקבו אחריה כל הזמן, והם גם לא הבינו למה זה כל כך נגרר, ולמה כבר זה נהיה מן משהו מתיש כזה, ואז פתאום יש איזה סיפור, כאילו פתאום זה ברור למה הדבר הזה קורה, יש איזה משהו מאחורי הקלעים שגורם לסיבוך המשפטי הזה, וכמובן היה הלם מוחלט, זאת אומרת הלם מוחלט שמדינת ישראל, שהם תופסים אותה כמדינה מתקדמת, דמוקרטית, עם בית משפט עצמאי, עם ממשלה שלא אמורה להתערב במה שקורה בבתי המשפט, אז פתאום הם מגלים את האחורי הקלעים האלה, ובאמת זה היה הלם מאוד מאוד גדול בשבילם. צריך גם לזכור שהם לא כל כך מכירים את ההבחנות בין, למשל, הייתי צריכה להסביר להם המון פעמים, למה ליצמן הוא סגן שר הבריאות ולא שר הבריאות. הם שאלו אותי, אז מי שר הבריאות? אני אומרת, לא, הוא כמו שר הבריאות, אבל הוא סגן שר הבריאות, אבל בגלל שהוא מחסידות של זה, אז הם לא כל כך מבינים את הניואנסים הקטנים האלה, גם של חרדים בתוך הממשלה וכל הדברים האלה. כן, ובטח לא גם ההתנהגות בתוך הקהילה של חסידות גור וקהילה החרדית בכלל. עכשיו, שלוש האחיות שהן הקורבנות או הן המתלוננות נגד לייפר, הם אלה גם שהפכו את המאבק המשפטי הזה למה שהוא הפך להיות. הם לא ויתרו, למרות שאני בטוחה שגם היה לחץ לאורך השנים להגיד, טוב, די, כבר עברו שש שנים, עברו עלה. נכון? בעצם התלונה הראשונה הוגשה ב-2008, אנחנו עכשיו ב-2020, 12 שנה אחר כך, 12 שנה אחר כך, ולייפר עדיין לא הובא למשפט באוסטרליה. זאת אומרת, תראו כמה זמן עבר עד שהדבר הזה בכלל היה צריך להגיע לזה שהיא תעמוד בפני בית משפט, וזה עדיין לא קרה. אז זה בעצם מראה שהחיות, שלושת המתלונות שבעצם נחשפו באופן גלוי, הן לא ויתרו, והן הגיעו לישראל. הן בעצם אלה שהתחילו בכלל את החקירת משטרה, כי כן. צריך להבין, הבית משפט קבע שמלכה לייפר לא קשירה נפשית, והיא חיה את חייה בטוב, הם הגיעו לארץ, לפה, ונפגשו עם כל מי שהיה מוכן לפגוש אותם, כולל שרת המשפטים וחברות כנסת, מרב מיכאלי, אני זוכרת, נפגשה בזמנו, כל מי שהיה מוכן לפגוש אותם, הם נפגשו, ובעצם סיפרו על הסיפור הזה, והן בעצמן, בעזרת ארגון JWC, הם שכרו חוקר פרטי והביאו למשטרה את העדויות שהיא בעצם קשירה, ושהיא עולה על אוטובוס, ושהיא הולכת לדואר, ושהיא עושה דברים שאנשים קשירים עושים, ושבעצם היא מזייפת את המחלה הנפשית שלה, ורק בגלל המעורבות שלהן, המשטרה פתחה בחקירה. כן, וגם אחרי זה לקח עוד הרבה מאוד שנים, כי אני לפני שנתיים שידרתי תמונות כאלה של מלכה לייפר מסתובבת בדואר ועושה קניות, וקשירה בעצם בהתנהלות היומיומים, שהיא טוענת והסביבה שלה טוענים אחרת לגמרי. טוב, אז עכשיו זהו, נגמרה הסאגה, היא תוסגר לאוסטרליה, רק נגיד שזה לא אומר שהיא תורשה באוסטרליה, זה אומר שהיא תעמוד למשפט באוסטרליה. נכון מאוד, יש נגדה 74 סעיפים של עבירות מין בתלמידות, לדעתי 8 תלמידות, 3 מהם אנחנו מכירים בגלל שהן נחשפו בעצם בפנים גלויות, וברגע שהמשפט יתחיל, אז נוכל לראות גם את העדויות ועד כמה התיק חזק, ועד שהיא תרושה, בטח גם ייקח זמנים בכלל כמובן. שקד אורבך, תודה רבה לך, ואנחנו נתראה בקרוב מאוד. תודה. זהו, כאן אנחנו מסיימים את התוכנית. תודה רבה לאורחות ולאורחים שהיו איתנו. עד כאן משחק חוץ לשבוע הזה. אנחנו נתראה בשבוע הבא. בינתיים, אם אתם מתגעגעים, אתם יכולים לצפות בתוכנית הזאת וגם בתוכניות הקודמות. וערוץ היוטיוב שלנו, חפשו משחק חוץ, ערוץ כנסת, להתראות.